הצהריים טובים. לפני כאלף שנה, סוף המאה העשירית, ראש ישיבת בבל, רב היי גאון, כתב חיבור שנקרא כיתב אדב אל-קאדי. כיתב אדב אל-קאדי, למי שאינו יודע כאן בקהל, זה שם של סוגה ספרותית, אדב אל-קאדי, שהייתה שגורה בקרב קבוצה רחבה של חכמי הלכה מוסלמים באותה תקופה, שנועדה להנחות את השופטים, את היושבים בדין, לגבי העקרונות והאורחות המקובלים והרצויים בעת ישיבתם בדין. והנה, ראש ישיבה רבנית בעיראק כותב חיבור בערבית אשר מתכתב בצורה מושלמת עם סוגה ספרותית מוסלמית. רב היי גאון היה רק חוד החנית של קבוצה מאוד גדולה של יהודים שחיו בימי הביניים במרחב הזה, אשר היו מצויים ומשולבים בפסיפס התרבותי והדתי של סביבתם. ממצאי הגניזה הקהירית וספרות מאוד ענפה של יהודים שחיו במצרים, בארץ ישראל, בעיראק, בצפון אפריקה, באל-אנדלוס, מלמדים על חברה הטרוגנית, חברה שבה הגבולות הדתיים היו הרבה פעמים תיאורטיים. זו ההשראה עבורנו במאה ה-21, כאן באוניברסיטת חיפה, כאשר ניגשנו לייסד את חממת חיפה לחקר דתות, אשר ביקשה לקחת את המודלים שעטבו עבורנו קודמנו מאות בשנים אחורה ואשר מתווים עבורנו כיום היוזמים וההוגים של כתב העת כדת וכדין ופרויקטים רבים אחרים אשר אינם מבקשים רק להפר מחיצות לשוניות, טקסטואליות ואפילו משפטיות אלא גם מחיצות תרבותיות, חברתיות ושכאל. ולכן חממת חיפה לחקר דתות לקחה על עצמה לפני 4 שנים כאשר נוסדה ליזום ולתמוך במגוון של פרויקטים אשר יורידו את המחיצות בין קהילות דתיות במדינת ישראל. לצד היוזמה הנהדרת הזו של כדת וכדין, חממת חיפה לחקר דתות זמן קצר לאחר השבעה באוקטובר, כינסה בחיפה קבוצה גדולה של מנהיגות ומנהיגי דת, יהודים, מוסלמים, נוצרים, דרוזים ואחרים, כדי לשאול מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשמר את השקט בשכונותינו, בערינו. בעקבות זאת, נוצרה לראשונה בישראל מועצה עירונית רב-דתית כאן בחיפה, שמתקשרת ופועלת יחד כדי לקדם את הקשרים הבין-דתיים בעיר חיפה. הצלחת המיזם כאן בחיפה הובילה להקמתם של מיזמים דומים בערים מעורבות נוספות בישראל. החל מהשנה הבאה יגיעו לאוניברסיטת חיפה מדי שנה עשרות מנהיגי דת, יהודים, מוסלמים, נוצרים, דרוזים ואחרים, כדי לעשות תואר שני במדעי הדתות, ולרכוש מיומנויות בשיח ושיתוף פעולה בין דתיים. את המיזם של כדת וכדין צריך לראות לצד יוזמות שכאלה, כחלק ממהלך רחב, אשר אין להסתפק רק בשורותיו הפורמליסטיות, אלא לגשת אל ביטוייו המעשיים היומיומיים. אתם אנשי ונשות משפט, לכם יש נגיעה בחיי היומיום כמעט יותר מכל דמות אחרת במדינת ישראל. אתם עוסקים בענייניהם הכי יומיומיים של האנשים מופיעים בפניכם או לצדכם. זו ההזדמנות. כדת וכדין פותח בפנינו צוהר ייחודי לשבירת החסמים הבין תרבותיים והבין קהילתיים במדינת ישראל. אני מברך את חבריי, את עמיתיי, את קרין ואת עידו. אני מברך את אוניברסיטת חיפה, אני מברך את משרד המשפטים, אני מברך אותנו
במיזם הזה שנקרא כדת וכדין. אני מאחל לנו שזו תהיה סנונית ראשונה לצלל שלל יוזמות נוספות שיביאו אותנו לשבת יחד, לחשוב יחד, במקום לחשוב אחד על השני מאחרי חומות וסורגים. שיהיה לנו בהצלחה ושיהיה לכם אירוע מעניין.